היי יוגים, היום נעשה שיעור כיפי יוגה למתחילים. נעבוד על אזור האגן, זה יהיה שיעור של שעה. אז בואו נתחיל. לאט לאט נעבור לתנוחת העובר, שזה אומר אנחנו על הברכיים ועל עקבים ביחד, ולאט לאט לבוא קדימה, נשים את המצח על הרצפה. אפשר גם לשים קרית או משהו אם זה לא נוח עם הראש על הרצפה, והידיים יכולים להיות קדימה, לפתוח את האזור הכתף, או לשים את הידיים אחורה ולהחזיק את העקבים אם זה מרגיש יותר נוח. אז תחליטו איזה וריאציה של תנוחת העובר יותר מתאים לכם היום. ניקח כמה נשימות פה עמוקות, ניכנס לתרגול שלנו ככה, בנוח, רגועים. תנוחת העובר עובד על כל האזור הגב, האגן, ברכיים וקרסוליים. נשום עמוק דרך האף. להרגיש בנשימה שלכם על הירכיים או בין הירכיים. נהיה פה לדקה, אז באמת surrender לרצפה, מתחת לגוף שלכם, לנמס תוך הרצפה, תוך האדמה, מרגיש חלק מהרצפה. תחבר לנשימה שלכם. אם אתם רואים שאתם חושבים על דברים אחרים, אז לחזור לנשימה. המוח כל הזמן מגלגל לכל מיני וריאציות וחשיבות, והיום זה עוזר לנו למצוא את השקט, למצוא את המקום שעכשיו, להיות בפרזנט, להיות ברגע של עכשיו, להרגיש את הגוף, את הנשימה, כל מה שקורה ברגע הזה ולא בעתיד או בעבר. 100% בעכשיו, 100% בגוף שלכם. להשליט על הנשימה שלכם, זה ממש חשוב. ולאט לאט נביא את הידיים שלנו לצד שמאל, כל הדרך כמה שאפשר לצד שמאל. ניכנס לכיפוף צדדי בתוך תנוחת העובר שלנו, אז כמה שאפשר לצד שמאל, ואז לרדת שוב עם הראש לרצפה ולהשתחרר תוך התנוחה. אם אתם מרגישים שהרגליים נרדמים, הוא מרגיש מוזר ברגליים, זה בסדר, זה חלק מהתרגול, מה שקורה. יש לנו פחות סורקולציה לזמן הזה שאנחנו לוחצים על הרגליים, ואז שנצא מהתנוחה, הזרימה ילך מהר בכל הרגליים, הוציא את כל מה שסתום, מה שיותר דביק שם. אנחנו רוצים שהכל יהיה נמש, שהכל יהיה נוזלי. אז להחזיק תנוחות לכמה דקות, זה באמת עוזר עם זה בכל המפרקים שלנו. לעזור עם סורקולציה שם. ולאט לאט נעבור לצד שני. ידיים כל הדרך לצד ימין, כמה שאפשר. ולהניח שוב את הראש. מרגיש את התנוחה עכשיו בכל הצד השמאלי, בגוף העליון. כל הזמן אפשר לסגור עיניים, להיכנס לגוף הפנימי, לחבר לכל דבר שאתם מרגישים בגוף שלכם, בנשימה, תוך התנוחה.
ולאט לאט לעלות למרכז. נשים את הידיים על הברכיים ונעשה סיבובים של הראש, לחמם את הצוואר, כמה שאפשר לזוז לאט, להרגיש את התנוחה בכל צד של הצוואר, כל סנטימטר של הצוואר, להשתחרר בצוואר וגם באזור הכתפיים למעלה. נחבר את התנועה עם הנשימה שלכם, איך שמרגיש טוב. ולהחליף כיוון. נביא את הראש למרכז, לאמצע. נסתכל לצד ימין, כל הדרך, ולחזור למרכז. צד שמאל, למרכז. לעשות עוד כמה כאלה בקצב שלכם. לחבר את זה לנשימה. ולעצור לאמצע. לעבור על האצבעות ברגליים. להרים את האצבעות, להרים את העקבים, ולשבת שוב עכשיו על האצבעות. יכול להיות שזה קצת כואב, אבל אנחנו נהיה חזקים. זה באמת תנוחה מדהימה לאזור כף הרגל, לבריאות של הרגליים שלכם, של הבסיס העמידה שלכם. אז נהיה פה לכמה נשימות. אם זה באמת בלתי אפשרי, אפשר לבוא על הידיים ולשחק עם המשקל. אם זה בסדר, אתם איתי, נושמים. להשתמש בנשימה שלכם, לעזור לכם למצוא את המקום השקט בתוך התנוחה, בתוך הראש. נביא את הידיים ביחד, נחבר את האצבעות, ונעשה צורה 8. Infinity sign. נחמם את המפרקים בידיים. וגם קצת לא לחשוב על הרגליים. נחזור למרכז עם הידיים ולהחליף את האצבעות למה שיותר לא נוח לכם. אם זה אומר הבון שמאל קדימה, אז עכשיו להוציא את האצבעות אחד מהשני ולחבר שוב עכשיו עם בון ימין מקדימה. מה שיותר מוזר. אתם תדעו. ושוב לעשות את הצורה 8, אבל גם לעשות לכיוון, להתחיל בכיוון השני ממה שהתחלת מקודם. כל הזמן לשחק עם זה, להחליף ידיים, להחליף רגליים למה שרגיל בשבילנו. זה טוב למוח, לבריאות של המוח, לזיכרון, לכל דבר. גם לשרירים, למפרקים, שאתם מצחצחים שיניים מיד ימין, מחר תעשו עם שמאל. כל דברים כאלה. כשאתם מבשלים במטבח, אז לעמוד על רגל אחד. כל הזמן לשנות את התנועות שלכם, את עמידה והידיים. לאט לאט נצא מהתנוחה. מקווה שאתם בסדר. נעשות ככה ברגליים. Kicking the floor. מסדר עם הסרקולציה. מחבר. ונעצור בעמידת 6. לסדר איך שאתם צריכים להיות יציבים, ידיים ברוחב הכתפיים, ברכיים ברוחב האגן ומתחת לאגן. לפתוח את כל האצבעות, להחזיק את המזרון טוב טוב, להשתמש בכל השרירים בידיים. להסתכל באמת על הידיים שלכם, לוודא שכל כף היד על הרצפה ואתם לוחצים באצבעות. אם אתם לוחצים לאו או שלא, אתם יכולים לראות באמת לבן בקצה של האצבעות, זה אומר שאתם באמת לוחצים באצבעות. אם זה לא כזה לבן, אז אתם לא לוחצים מספיק. יפה, מפה ניכנס לתנועה של החתול פרה, לחמם את העמוד שדרה,
הגמישות בעמוד שדרה. אז ניקח שאיפה, נסתכל למעלה ונרד עם הבטן לרצפה. נשיפה, נסתכל למטה, נחבר את הסנטר עם החזה ונעלה עם העמוד שדרה לשמיים, נלחוץ ברגליים ובידיים, באמת נגלגל את העמוד שדרה כמה שאפשר. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. נחזור למרכז. לעשות אותו תנועה עם גלגולים של העמוד שדרה, מה שנוח לכם. כשאתם עולים עם העמוד שדרה, אז נשיפה, וכשאתם יורדים עם הבטן לרצפה, שאיפה. אתם יכולים גם להזיז את הראש או לא, לראות מה מרגיש טוב לכם היום עם הגוף, עם התנועה, לשחק עם זה, להזיז את כל האנרגיה בגוף שלכם. ולהחליף כיוון. מפה נעלה על האצבעות ונערים את האגן למעלה לשמיים ואחורה לכיוון הרגליים. ניכנס לכלב מביט מטה הראשונה שלנו היום. אתם יכולים לסדר את עצמכם קצת, רגליים עדיין ברוחב האגן, ידיים עדיין ברוחב הכתפיים, ללחוץ בכל כף היד וגם באצבעות. אתם יכולים לעשות פה תנועה קטנה לחמם את השרירים ברגליים, אולי קצת לכופף בברכיים, כאילו אתם הולכים, או להזיז את הענב והאגן שלכם, זנב. מה שמרגיש טוב לכם. ולאט לאט נביא את רגל שמאל מקדימה בין הידיים. אם צריכים לעזור עם הידיים זה גם בסדר. נרד עם ברך שמאל, ולאט לאט נפתוח את החזה קדימה, ראש למעלה. לא נעלה גבוה פה, נשאר ב-low lunge. נחמם את האגן, את האזור האגן. אז אתם יכולים גם לעשות פה קצת תנועה קדימה אחורה עם האגן. מה שמרגיש טוב לכם פה. אני עובדת להישאר על האצבעות גבוה בידיים. ודאי שאני לא שמה יותר מדי משקל במפרקים, כל הזמן לשחק פה עם תנועות בידיים, לחזק את האצבעות גם. נוריד את הידיים שוב, ונביא את רגל ימין אחורה לכלב מביט מטה, ונחליף צד. רגל שמאל בין הידיים, לרדת עם ברך ימין, לאט לאט לפתוח את הלב קדימה, להסתכל למעלה, לפתוח את האזור הגרון, לנשום, אולי לעשות תנועה קטן באגן שלכם, לא צריכים. אם מרגיש יותר טוב לכם להישאר סטטיק, זה גם בסדר. לנשום עמוק, להרגיש את התנוחה הזאת באזור האגן, במפרק הירך. אם הברך כואב בברך או הברך רגיש, אז כל הזמן אפשר לשים כרית קטן או מגבת מתחת לברכיים. כל הזמן למצוא את המקום הנוח שלכם, זה ממש חשוב. לא להרגיש כאב ביוגה. להרגיש טוב בגוף, להרגיש מודעים בגוף שלכם, לעזור לגוף להרגיש יותר טוב. נוריד את הידיים שוב, נביא את רגל שמאל אחורה לכלב מביט מטה. ניקח שנייה פה עם תנועה שוב, להרגיש את הגמישות יותר באגן, במפרק הירך, ולאט לאט ללכת עם הרגליים לכיוון הידיים, כמה שאפשר. לפתוח את הרגליים לרוחב האגן ולקחת מרפקים, להיכנס ל-dangling forward fold, כיפוף קדמי עם קצת תנועה. שוב, אנחנו מורים להתחיל קצת עם תנועה, לחמם את הגוף, את השרירים. אז מה שמרגיש טוב, אם צריכים לכופף בברכיים זה גם בסדר.
אפשר להזיז את הראש, לעשות כן ולא, לוודא שהצוואר באמת רגוע, שחרור באזור הצוואר. ולאט לאט לעלות לעמידה. ניקח שנייה לסגור את העיניים, נרגיש את הסירקולציה יורד מהראש לאזור הרגליים, אחרי שהיינו הפוכים לקצת זמן. כל הזמן להיות מודעים בגוף שלכם, בכל תנוחה, בכל תנועה שאנחנו עושים ביחד. להרגיש מה שקורה בגוף שלכם. יפה. פה ניכנס לעוד קצת חימום. תביא את בוהן ובוהן ביחד ברגליים. שאיפה לעלות עם העיניים, להרגיש גבוהים, כמה שאפשר לעלות עם העיניים, להרגיש מקום בין כל החוליות בעמוד שדרה. נשיפה נרד לכיפוף קדמי, forward fold, ראש לברכיים, אם צריכים לכופף, זה כל הזמן בסדר. או אם יש לכם אביזרים שאתם יכולים להשתמש בו בבית, איזה בלוקים או ספרים או כיסא מולכם, לשים את הידיים, זה גם בסדר. אז נשיפה פה, ראש לברכיים. שאיפה חצי דרך להסתכל קדימה, אם צריכים ידיים על הירכיים, למצוא את הגב הארוך וישר. אפשר גם לעשות את זה על הרצפה, אבל באמת הגב אמור להיות ישר. אז אם אתם מרגישים שהגב קצת עגול, לבוא יותר למעלה על הירכיים, ולפתוח את החזה קדימה, להרגיש גב ארוך, כתפיים אחורה, גב ישר. איזה וריאציה שהחלטתם, נסתכל קדימה, שאיפה. נשיפה, נחזור לכיפוף קדמי, ראש לברכיים. ושאיפה לעלות. ידיים לשמיים, נסתכל על הידיים. ונשיפה, ידיים לאזור הלב. כפות הידיים ביחד. שזה, קוראים לזה סמסטיטי, זה תנוחה... הנוחה, לנוח בין כל סיבוב של החימום של היוגה. לקחת שנייה להרגיש מה קורה בגוף שאנחנו עושים כמה צנוחות והחימום של הגוף עולה. זה ממש חשוב. ומה שעשינו עכשיו זה היה חצי מהברכות השמש של השטנגה. נעשה עוד אחד כזה, שאיפה לעלות עם הידיים. נסתכל לאצבעות, לוודא שאתם לא עושים, נועלים את הברכיים אחורה, קצת תכופף, להרגיש את כל המשקל הגוף מעל הרגליים ובמרכז. נשיפה נרד לכיפוף קדמי, ראש לברכיים. שאיפה נסתכל קדימה, גב ארוך, או עם ידיים על הרצפה, עם גמישים, או ידיים על הירכיים ולעבוד מפה. נשיפה, ראש לברכיים. שוב, שאיפה לעלות, ידיים לשמיים, מסתכל על האצבעות, נשיפה ידיים ללב, סמסטיטי, יפה. עכשיו ניכנס יותר לברכות השמש של השטנגה, שאיפה לעלות ידיים למעלה, נשיפה כיפוף קדמי, ראש לברכיים, שאיפה להסתכל קדימה, גב ארוך. להחזיק את הנשימה, להביא את הידיים לרצפה ולעבור אחורה לפלנק. כשיורדים אנחנו מוצאים את האוויר בנשיפה, אבל עוד לא. נרד עם הברכיים ביחד ונעשה את הצ'טורנגה עם ברכיים על הרצפה, לוודא שאנחנו עושים את הצ'טורנגה נכון בגוף העליון. מפה אנחנו הולכים קדימה עם הגוף, כאילו אנחנו מסתכלים מעבר להר או משהו. ומפה אנחנו יורדים לאט לאט להשאיר את המרפקים קרוב לגוף. עד שאתם מרגישים, מגיעים ל-90 מעלות. ולעבור קדימה עם החזה, לרדת עם הרגליים. אם אתם רוצים, אתם יכולים לעלות על הקדימה של הרגל. ולהיכנס ל-up dog, שהרגליים מעל הרצפה, להסתכל למעלה קצת. להביא את החזה בין הידיים, זה up dog. או אפשר קוברה ולהישאר עם הרגליים על הרצפה. אתם יכולים להחליט. נסתכל למעלה, שאיפה.
להכניס את האצבעות ולעלות עם האגן למעלה, להיכנס לקרן מבט מטה. לסדר את עצמכם איך שאתם צריכים, ולקחת שלוש נשימות פה בקרן מבט מטה סטטיק. ננשום מהאף עמוק. נוודא שהגב ארוך, אם הגב עושה עגול כזה או גב לשמיים, כמו בתנוחת החתול, אז לכופף קצת בברכיים ולרחוץ בידיים, להעביר את המשקל לגוף אחורה, לשמור על הגב ארוך, זה יותר חשוב מרגליים ישרות בתנוחת הכלם מביט מטה. להסתכל קדימה, נביא את רגל ימין בין הידיים, אם צריכים לעזור שוב, אפשר. ולהישאר על האצבעות גבוה אחורה, ניכנס ללנג' גבוה עכשיו. לאט לאט לעלות עם ידיים למעלה, להרגיש יציבים על הרגליים, שאיפה להסתכל על האצבעות. היי לנג' פה, להרגיש תנוחה טוב טוב בירך השמאלי מלמעלה. לקחת עוד נשימה פה. שאיפה לעלות עוד קצת עם הידיים למעלה. נשיפה, נרד עם הידיים לרצפה. שאיפה, נבוא אחורה לפלנק. נרד עם הברכיים, ונשיפה צ'טורנג עם ברכיים על הרצפה. שאיפה לאפ דוג או קוברה. נשיפה, כלב מביט מטה שוב. ונעשה צד שני. רגל שמאל לשמיים, ובין הידיים. יפה, להרגיש יציבים לפני שאתם עולים, ללחוץ בכל כף הרגל שמאל, לוודא שהברך מעל העקב ולא עוברת. נשמור על הברך ועל הקרסול. שאיפה לאט לאט לעלות, להרגיש יציב על הרגליים, ולעלות עם הידיים, שאיפה. לקחת עוד נשימה עמוקה פה. שאיפה לעלות עם הידיים עוד קצת. נשיפה להביא את הידיים לרצפה. שאיפה אחורה לפלנק. נשיפה לרדת עם הברכיים ולרדת צ'טורנג, גם ירפיקים קרוב לגוף, קצת לפני הרצפה, ולעלות לאפ דוג או קוברה. שאיפה. נשיפה כאלה מביט מטה, ושוב נהיה פה לשלוש נשימות. נסדר את עצמכם כמו שצריך, אצבעות בכיוון קדימה, לא בפנים או בחוץ. ללחוץ בכל כף היד, כל האצבעות. להעביר את המשקל אחורה לרגליים, ואם צריכים לכופף בברכיים, למצוא את הגב הארוך, כל הזמן אפשר לעשות את זה. זה עדיין אותו תנוחה. ננשום מהאף. אגן לשמיים. לאט לאט נסתכל קדימה וללכת רגל רגל לכיוון הידיים. שאיפה להסתכל קדימה, גב ארוך, ידיים על הירכיים או על הרצפה. נשיפה ראש לברכיים, שאיפה לעלות, נשיפה ידיים ללב, סמסטיטי. ניקח שנייה לפתוח את הגוף, את הרגליים והידיים, לסגור עיניים ולהרגיש את החימום בגוף שלכם, להרגיש את הדופק שלכם, לראות אם אתם יכולים לשלוט על הדופק עם הנשימה, לנשום עמוק דרך האף, ולאט לאט הלב יותר רגוע. יפה. נסגור את הרגליים לשנייה, שאיפה לעלות עם הידיים. לקחת את מפרק ימין של היד עם יד שמאל וניכנס לכיפוף צדדים כמה שנוח לכם,
לוודא שאתם לא מסתובבים עם החזה לכיוון הרצפה, שאתם נשארים עם חזה קדימה ופתוח. לקחת כמה נשימות פה, הראש יכול להיות קדימה או להסתכל לצד הימין. ולאט לאט להוריד את הידיים. שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה נעשה צד שני, לקחת מפרק יד שמאל עם יד ימין. ולאט לאט להיכופף לצד ימין. להרגיש את התנוחה בכל הצד השמאלי של הגוף. ולהסתכל לצד שמאל אם זה נוח לצוואר או להסתכל קדימה. לנשום דרך האף. ולאט לאט להוריד את הידיים. יפה. להביא את הידיים מאחורי הגב. וניכנס ל-standing back bend. אז אתם יכולים לפתוח את הרגליים ברוחב האגן. להרגיש יותר יציבים. לחבר את הידיים מאחוריכם. ולאט לאט ללחוץ בידיים, לפתוח את החזה קדימה, להשתחרר בראש אחורה, לנשום עמוק דרך האף ולהשתמש בנשימה שלכם, אולי לפתוח עוד, אולי למשוך עוד עם הידיים למטה, מה שמרגיש טוב. אם זה יותר מדי, פשוט להישאר למעלה עם גב ארוך, פשוט ללחוץ בידיים למטה ולפתוח את החזה קדימה בלי באמת להיכנס ולקהל את הגב התחתון. מפה נגיע לכיפוף קדמי עם הידיים מאחורי הגב. אם צריכים לכופף בברכיים אז לעשות את זה. וניתן לידיים לעבור את הראש, להשתמש בגרביטי. כמה שאפשר להשתחרר בידיים. ניכנס לכיפוף קדמי פה גם עם תנוחה בכתפיים. נשום עמוק. לאט לאט להוריד את הידיים לרצפה. ניקח רגל ימין אחורה, עדיין בכיוון קדימה, וננסה להתיישר עם שני הרגליים, להיכנס לפירמיד פוז, תנוחת הפירמידה. הידיים נשארים לצידי הרגל השמאלי מקדימה. פשוט לעבוד פה על זה שאתם רוצים שהאגן יהיה ישר, הגב יהיה ישר גם, ולהשתמש פה בידיים קצת, לכופף עוד קצת ראש לרגל, לשחק עם זה. אם באמת צריכים לכופף קצת ברגל הקדמי אפשרי, אבל באמת תנסו קצת להתיישר, לשחק עם זה, ולנשום עמוק. אם אתם מרגישים ממש יציבים פה, וזו תנוחה ממש כיף בשבילכם, אתם יכולים גם לנסות את זה עם ידיים מאחורי הגב ולקחת מרפקים. זה שלב הבא, אבל אם נוח לכם פה, אז יישאר פה. לאט לאט נכופף ברגל הקדמי עד שהברך מעל העקב, ושאיפה לעלות ל-Warrior 1 ישר. פה אנחנו ב-Warrior 1 שהעקב על הרצפה. מקודם עשינו High Lunge שאנחנו על האצבעות והגל קדימה. עכשיו אנחנו ב-Warrior 1 שהעקב על הרצפה, עדיין הגן קדימה, שאיפה ידיים למעלה. כמה שאפשר לא להרגיש את התנוחה הזאת בגב התחתון, קצת להכניס את הזנב למטה ולהרגיש את זה יותר ברגל האחורי בירך. ברגל ימין עכשיו.
נשום פה. אם זה גם מרגיש טוב, אפשר להגדיל את המרחק בין הרגליים, ניכנס עוד קצת עמוק. תלוי בכם, בגוף שלכם היום, איך אתם מרגישים. לאט לאט נסתובב לכיוון הימין, וניכנס ל-Warrior 2, נסתובב עם הרגל האחורי, הרגל הימין, החוצה, וידיים בקו הכתפיים. עכשיו אנחנו ב-Warrior 2, לוחם 2. תוודאו פה שהגב, הגב ישר, עמוד שדרה ישרה, ישר, והכתפיים רגועים. מלא אנשים מנסים לבוא קדימה עם הגוף עליון, עם העמוד שדרה בתנוחה הזאת, אבל אמור להיות באמצע יציב, חזק. רק הראש מסתכל לצד שמאל. לקחת 3 נשימות פה. נוודא שהברך הקדמי לא נכנסת פנימה, ואתם יותר ברגל הפנימי, ברגל השמאלי. נוודא שהברך עדיין מעל העקב, ובכיוון קדימה. לאט לאט נביא את יד ימין לירך ימין מאחורה, וניכנס ל-reverse warrior. יד שמאל השמיים, נסתכל על יד שמאל. 3 נשימות. מפה לאט לאט להביא את היד השמאלי לרצפה מחוץ לרגל שמאל ולהתיישר עם רגל שמאל. יד ימין עולה לשמיים, ועכשיו אנחנו בתנוחת המשולש. טריקונאסנה, טריאנגל פוז. ננשום עמוק פה. אם אתם לא מגיעים לרצפה, אפשר גם להניח את היד על השוק, אבל לא עם משקל. היד לוחץ על השוק, ועוזר לכם לפתוח את החזה קדימה, להסתכל על היד הימין בשמיים. אם זה גם קשה, אפשר קצת לכופף בברך ולהניח את המרפק. אפשר גם להשתמש באביזרים אם יש לכם, לשים את היד על בלוק או ספר, מה שטוב לכם. אתם אמורים להרגיש כאילו אתם בין שני קירות, להרגיש כאילו כל הגוף בקו אחד, אז באמת תרגישו את זה שאתם לא מכופפים יותר מדי לצד, או יותר מדי פתוחים עם הידיים או הרגליים, הכל ממש קרוב בקו הזאת. ולאט לאט נוריד את היד הימין לרצפה, ונביא את רגל ימין קדימה, נפגוש את רגל שמאל, ניקח שנייה בכיפוף קדמי לפני שניכנס לצד השני. לאט לאט נביא את הרגל שמאל אחורה, עדיין הרגל בכיוון קדימה, ניכנס לפירמיד פוז, תנוחת הפירמידה. שוב, אנחנו רוצים ששני הרגליים יהיו ישרות פה, והאגן בכיוון קדימה. אז תנסו כמה שאפשר להגיע לזה, או קצת לכופף ולשחק עם זה, להתיישר עם הרגליים. נשום עמוק. אם הרגליים מרגישים טוב לכם, אז תעבדו על הגב הישר. להביא את החזה לירך, ראש לשוק או לברך. כל הזמן יש משהו לעבוד בו בכל תנוחה. גם אם יש יותר ניסיון או מתחילים, כל הזמן יש משהו לעבוד בו בכל תנוחה. לאט לאט לכופף בברך הקדמי, עד שהברך מעל העקב, ולשמור על זה. לאט לאט לעלות עם הגוף העליון, וידיים לשמיים, שאיפה. ניכנס ל-Warrior 1. שוב, אם זה מרגיש טוב לכם, אז קצת לפתוח את הפיסוק בין הרגליים, ולהרגיש יותר עמוקים תוך התנוחה. פשוט תרגישו יציבים, זה הכי חשוב לי. להרגיש יציב וחזק בין הרגליים. נשום עמוק פה ולוחם אחד.
לאט לאט לפתוח לכיוון השמאלי, ידיים יורדים לקו הכתפיים ולהסתובב עם העקב האחורי, העקב השמאלי, עד שהאצבעות של הרגליים החוצה עכשיו, מחוץ למזרון, ועדיין לשמור על הברך הקדמי מעל העקב, אצבעות קדימה. זה הרגליים. אני אסתובב שאתם יכולים לראות אותי. יפה. שוב, לוודא שכל המרכז חזק במרכז, להשתמש בשרירי בטן, לוודא שהכל יציב באמצע, ידיים למעלה, לוודא שהכתפיים לא ליד האוזניים ורגועים, ולהסתכל לצד שמאל. כן. לא, ימין. לאט לאט, לבוא אחורה ל-reverse warrior, להביא את יד שמאל לירך שמאל, יד ימין לשמיים, ולהסתכל על יד ימין. לא לשים יותר מדי משקל על הרגל האחורי, זה סתם לעזור לכם באמת לפתוח את החזה קדימה, להרגיש יציבים פה, עדיין הברך מעל העקב, לא להתיישר עם הרגל, גם שזה מרגיש טוב לעשות, שעולים עם היד גם הרגל מתיישר, אז לוודא שעדיין הברך מעל העקב. לאט לאט נביא את יד ימין מחוץ לרגל ימין, ונתיישר ברגל הימין, ניכנס לתנוחת המשולש, triangle pose, טריקונאסנה. שוב, להרגיש כאילו אתם בין שני קירות, כל הגוף ישר כמו דף. וגם כל הווריאציות של הברך, לשמור על זה, לשחק עם זה, מה מרגיש טוב. אבל לא יותר מדי לכופף, אם זה קשה להתיישר, כי אז אתם נכנסים לתנוחה אחרת, שזה side angle pose. אז אם אתם לא יכולים להתיישר, אז קצת, באמת קצת לכופף, ולהשאיר את המרפק על הברך, לא יותר מדי. ולמצוא את הכיף הזה, למצוא את הרגל הישרה. אפשר ראש באמצע, ניטרלי, או להסתכל על יד שמאל בשמיים. ושוב גם הידיים, אם לא מגיעים לרצפה, על השוק, בלי משקל על הרגל. בואו נחבר את שני הרגליים, ידיים לרצפה, טיפוף קדמי לשנייה, כמו שעשינו מקודם. לקחת נשימה עמוקה, ולאט לאט לעלות ידיים למעלה, להסתכל על האצבעות. שאיפה עמוקה מהאף ונשיפה ידיים ללב. יפה. מפה נפתח את רגל שמאל אחורה. או רגל ימין, רק להיכנס לפיסוק גדול, אז מה שטוב לכם, להסתכל עדיין על המחשב. וניכנס ל-Goddess Pose. מה זה אומר? האצבעות לכיוון הפינות של המזרון, ואנחנו מכופפים את הברכיים, עד שנוח לנו אולי למצוא את החצי ריבוע הזאת ברגליים. ואפשר לשים את הידיים על הברכיים, אם זה קשה מדי בלי, אז אתם יכולים להחליט בין הווריאציות של הידיים. וניקח כמה נשימות פה, קצת לחמם את האגן, את שרירי הרגליים. ונביא את הידיים לרצפה. עכשיו נסתובב עם האצבעות יותר פנימה. מקודם הם היו בכיוון החוצה, לפינות של המזרון. עכשיו הם יותר פנימה לכיוון הידיים. ולהשתחרר פה בכיפוף קדמי עם פיסוק, wide angle fold. להשתחרר עם הגוף עליון, אם צריכים לעשות כן ולא, לוודא שאתם שחררתם בראש, בצוואר, בטפיים. מה שמרגיש טוב לכם. תוודאו שאתם לוחצים
בכף הרגל החיצוני ולא מבפנים יותר מדי. נעלה על הידיים קדימה ונעשה קצת פיתולים, אז ידיים באמת באמצע בין הרגליים. נרים את יד ימין לשמיים ונסתכל על, על יד ימין. נשיפה לרצפה. שאיפה יד שמאל לשמיים. נשיפה לרדת עם הידיים. לעשות עוד כמה כאלה בקצב שלכם, אפשר יותר לאט, אפשר יותר מהר. מה שמרגיש טוב לכם היום. כל הזמן לחבר לנשימה, להיות מודעים בגוף שלכם ומה שמרגיש טוב לכם. ולאט לאט לסגור את הרגליים חצי דרך, לא כל הדרך, ונשב ביוגי סקוואט. ביוגי סקוואט אנחנו יושבים על השוקיים כזה, מעל הרצפה קצת, ואנחנו לוחצים בכל כף הרגל. אם זה קשה, או כל כף הרגל לא על הרצפה, אז אתם יכולים לשים סמיכה, מגבת, ספר מתחת לעקבים, שאתם תרגישו יותר יציבים. או אפשר גם עם העקבים באוויר, ובאמת לשחק עם זה, להריד את העקבים לאט לאט לרצפה. נגיע למצב הזה. מפה אתם יכולים להישאר עם הידיים על הרצפה, או להביא את הידיים ללב, ולהשתמש בקונטרה פה בין הברכיים והמרפקים, לפתוח את הלב קדימה, למצוא עוד אורך בעמוד שדרה, אפשר לסגור עיניים ולנשום. זו תנוחה ממש טובה לעבוד על הפסטר שלכם, לראות כך עם הכפיים אחורה, לב קדימה, פתוחים לעולם. זה גם ממש חשוב אם אתם עובדים הרבה על המחשב או נוהגים הרבה, אז כל הזמן אנחנו סוגרים את הכתפיים שלנו קדימה, ככה, מחשב, כבר נוהגים, כותבים, כל דבר, ככה אנחנו סוגרים את כל האזור החזה והכתפיים. אז זאת תנוחה ממש טובה לעבוד על זה, לפתוח את זה אקטיבי. להרגיש את כל השרירים בגב, ובאותו זמן עובדים על הגמישות ברגליים ובאגן. ולאט לאט נשב על הרצפה, לשים את הידיים על הרצפה, ולשבת, נביא את הידיים קדימה, את הרגליים, ונביא את כף הרגל ביחד, נגיע למצב הזה, לבאונד אנגל פוז, תנוחת הפרפר, נשמע לשמות. לא חשוב אם זה באמת כואב לכם, אנחנו נהיה פה ממש לשנייה. אם אין לכם גמישות באגן ואתם ממש ככה, זה בסדר. רק לנשום ולוודא שזה בסדר, לאשר איתכם שזה בסדר איפה שאתם. זה ממש חשוב לי ולתרגול שלכם, שאיפה שאתם עם הגמישות שלכם, עם הכוח שלכם, זה התרגול שלכם. ולעבוד עם מה שיש, מה שאפשר. אז איפה שאתם פה, לאט לאט לכופף קדימה, אפשר גם להישאר למעלה אם אין מצב שאתם הולכים קדימה, שזה גם בסדר. לעבוד עם מה שיש ולנשום. הנשימה שם לעזור לכם. כל נשיפה, הגוף נותן עוד מקום להיכנס לתנוחות. אז אם אתם לא נושמים נכון, אז גם התנוחה ירגיש לא נכון. אז לנשום עמוק דרך האף. להיכנס עמוק תוך ה... תנוחת הפרפר, עבדה קונאסנה, בסנסקריט. להרגיש את כל האזור האגן, פותח. להסתכל על הרגליים שלכם, להגיד איזה כיף שיש לנו רגליים שאנחנו לומדים עליהם כל הזמן והם לא אומרים שום דבר, פשוט עושים את זה.
באמת להשתמש בנשימה שלכם, כל נשיפה לנסות להיכנס עוד סנטימטר, עוד חצי סנטימטר, הגוף נותן, תאמינו לי, זה קסם. ולאט לאט לעלות על אצבעות. ניכנס לפיתול קטן פה, שאיפה לעלות עם הידיים, למצוא את הגב הארוך. נשיפה, הסתכל צד ימין, והידיים יכולים להגיע איפה שנוח לכם, או יד שמאל על הברך אם אתם נכנסים עמוק, או פשוט ידיים על הרצפה, אחד מקדימה, אחד מאחורה, ולהסתכל אחורה. כמה שאפשר לשמור לאגב הארוך, חזה פתוח וקדימה, ולא לקרוס למטה, לסגור שוב. זה ממש חשוב. שאיפה למרכז, ידיים למעלה, גב ארוך, נשיפה צד שני, שוב, לתת לידיים להגיע איפה שבא להם, אם זה יותר עמוק, או אם זה ממש קליל וכיף, מה שנוח. שאיפה למרכז, ידיים למעלה. נשיפה, נוריד את הידיים ונביא את הרגליים מקדימה. ניכנס לכיפוף קדמי על הרצפה. אבל קחו שנייה באמת למצוא את ה-90 מעלות האלה, הגב הישר, גם בישיבה. אם אתם לא מרגישים שיש לכם את זה ואולי אתם מגלגלים עם הגב, אז אתם יכולים לשבת על ספר או בלוג, ספר גדול. ואז זה נותן לאגן עוד קצת עזרה לכופף קדימה עם הגרביטי, עם המשקל על הבלוק. על הבלוק או ספר גדול, באמת זה יכול לעזור. לא לפחד מאביזרים, זה ממש חשוב. יכולים לעזור לכם עם התרגול שלכם ממש הרבה. יפה. שנייה ניקח את הידיים לצידי האגן, לעשות פלקס ברגליים חזק, רגליים בכיוון אליכם. בקו עם הברכיים לא פתוחים, לא סגורים מדי, ישר אליכם. משתמש בידיים לצידי האגן, לפתוח את החזה קדימה, למצוא עוד אורך בעמוד שדרה, לא לקרוס תוך הישיבה שלכם. לקחת כמה נשימות פה, כל הגוף עובד, גם שזה נראה תנוחה קלה, כל הגוף עובד פה וזה באמת עובד. רק הראש רגוע. שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה, נבוא קדימה לכיפוף קדמי. אם יש כאבות גב, כאב בגב, אז תנסו לשמור על הגב הישר, גם אם זה אומר שאתם פה, זה בסדר. לעבוד על כיפוף קדמי עם גב ישר זה יותר נכון. אבל גם זה מרגיש טוב, אם יש גמישות, לעבור כל הדרך, קצת לגלגל את הגב, אני מבינה את זה. אז תנסו שני הווריאציות, ולראות מה מרגיש טוב לכם, ולעשות את זה ל5 נשימות. נוודא שאתם משתמשים בנשימה שלכם, כמו שעשינו בתנוחת הפרפר. כל שאיפה למצוא את הגב הארוך, לפתוח את הלב, כל נשיפה לרדת עוד סנטימטר, עוד 0.5 סנטימטר. לאט לאט לעלות, ידיים למעלה, שאיפה, גב ארוך, נשיפה, להוריד את הידיים קצת מאחוריכם, אולי יד אחד מהאגן, לא יותר מדי,
ונעלה לפלנק, רברס פלנק. תראו שזה באמת לא תנוחה למתחילים, זה קשה, אבל לנסות זה טוב. ולחזק את הגוף זה טוב. אז ננסה ביחד, אם זה באמת קשה אז לרדת. מה הכיוון פה? אנחנו שמים משקל על הידיים, מביאים את האגן לשמיים, והכיוון פה זה לאצבעות ברגליים לרצפה. יכול להיות שזה יהיה ממש קשה, ואתם יכולים לנסות סתם קצת להרים עם האגן, להרים את האגן, אולי סנטימטר מהרצפה, או כמה סנטימטרים, ולשחק עם זה, להעביר את המשקל על הידיים ולחזק את המפרקים בידיים. אם אתם יכולים להחזיק עם האגן למעלה, אז להחזיק לשלוש נשימות. ולאט לאט לרדת ונרד על הגב ביחד. ניכנס לגשר קטן. מה זה אומר? הרגליים כיוון קדימה ברוחב האגן וקרוב מדי שאפשר לגעת ברגל אבל לא יותר מדי קרוב, כי כשאנחנו עולים אנחנו רוצים שהברכיים יהיו מעל העקבים. ואתם תרגישו את זה אם אתם יותר קרובים והברכיים יותר מדי קדימה, אתם תרגישו את זה בברכיים שלכם. אז למצוא את המקום שלכם, ידיים לצידי האגן, ושאיפה ללחוץ בידיים וברגליים קודם כל, ואז לאט לאט לעלות עם האגן, ראש רגוע ובאמצע, ואתם יכולים לעלות כמה שאפשר, כמה שנוח לכם. אתם לא חייבים להגיע להכי גבוה, אפשר גם באמצע אם זה לא מרגיש טוב לכם להיום. לקחת כמה נשימות פה. עדיין ללחוץ בידיים וברגליים, ולוודא שהברכיים לא פתחו שאתם עליתם. כי זה קורה מדי פעם ולא מרגישים את זה, אבל זה קורה. ואנחנו רוצים לשמור לברכיים, לשמור על הגב התחתון, אז נשאר עם הברכיים קדימה. ולאט לאט לרדת. ניכנס לעמידת נר עכשיו, זו תנוחה הפוכה שיחסית קל למתחילים. אם זה לא נוח לכם, אתם יכולים לעשות גשר קטן שוב, כמו שעשינו עכשיו, ללחוץ בידיים וברגליים ולעלות עם האגן. אם זה בסדר, אנחנו עולים את הרגליים למעלה ולאט לאט מביאים את הידיים לגב התחתון. מפה לא להזיז את הראש, קצת לעלות עם הרגליים לשמיים, לוודא שהרגליים ישרות ולא עוברים את הראש. כמה שאפשר למצוא את הגוף הישר. לקחת שלוש נשימות פה, תנוחה הפוכה. להרגיש את כל הסרקולציה ברגליים יורד לגוף עליון, ללב ולמוח. זה ממש חשוב לעשות תנוחות הפוכות, לפחות 5 דקות כל יום. Reversing the effects of gravity. להביא יותר סרקולציה ללב ולראש, שהם לא צריכים לעבוד כל כך קשה כל הזמן. קצת לנוח. ולאט לאט לרדת. חוליה חוליה, ל-90 מעלות, ולהביא ברכיים לחזה. ניקח את שני הברכיים עם הידיים, יד לברך, יד לברך, ונעשה סיבובים עם הברכיים החוצה ופנימה. חימום למפרק הירך. לעבוד על המוביליטי במפרק הירך. לחבר את התנועה עם הנשימה. להחליף כיוון, לעשות הפוך, לסגור ולפתוח. נביא את הברכיים ביחד. ואפשר להישאר עם הידיים על הברכיים, ואפשר להניח את הידיים בצד
ונעשה סיבובים של הברכיים ביחד, לעשות עיסוי לגב תחתון. תנסו לשמור על הרגליים ביחד כמה שאפשר. נחליף כיוון. נחבק את הרגליים שלנו, לקחת את הידיים מסביב לרגליים, להחזיק מרפקים ולהרים את הראש לברכיים, כל גוף בחיבוק פנימה. נשום עמוק פה, קוראים לזה wind release pose או תנוחת להוציא רוח. באמת עוזר עם המערכת העיכול, זה עושה עיסוי פה ל-abdominal organs, לבטן. ולאט לאט להוריד את הראש. ניכנס לתנוחת פיתול שנייה לפני השבאסנה. אז עם הברכיים ביחד, נביא אותם כל הדרך לצד ימין, ביחד, עד הרצפה, ונסתכל לצד שמאל. אפשר לשים יד ימין על הרגליים ולהיכנס עוד קצת לפיתול אם זה נוח לכם, אולי להוציא כמה קנקים, או אפשר עם הידיים על הרצפה רק לעבוד פה עם גרביטי בפיתול. כל תנוחת פיתול עוזר להוציא לחץ או כאבי גב, וגם עוזר במערכת העיכול. אתם יכולים באמת להרגיש את זה שאתם בפיתול ואתם נושמים, שכל האורגנס בבטן, כל מה שיש לכם בבטן הולך אחד מעל השני, וזה באמת מדליק את כל האזור הבטן, את כל ההורמונים בבטן, את כל המערכת העיכול לעבוד יותר טוב. ולאט לאט להחליף לצד שני, ברכיים למרכז, להביא לצד שמאל ולהסתכל לצד ימין. נשימות עמוקות. שוב אפשר להשתמש ביד שמאל, להיכנס עוד קצת לפיתול, למשוך ברגליים, לוודא ששני הכתפיים על הרצפה. לאט לאט לחזור למרכז, ואני אכנס לשבאסנה לדקה. לא להרבה זמן, הלוואי שהיה לנו חצי שעה לשבאסנה, אבל אני יודעת שזה קשה, גם למתחילים, גם וירטואלי. אז הרגליים ברוחב האגן, או קצת יותר ברוחב המזרון, ידיים לצידי האגן, וגב היד על הרצפה. ולוודא שהכל הגוף ישר, צבא ישר, ראש רגוע. אפשר להכניס את הסנטר עוד קצת לכיוון החזה, לוודא שהצוואר באמת ישר ויציב. ולנשום עמוק דרך האף. להרגיש 100% רגועים, בנוח. רק להרגיש את הבטן עולה ויורדת. יכול להיות שזה התנוחה הכי קשה בשבילכם, אם קשה לכם באמת לא לעשות כלום ולנמס תוך התנוחה, שזה לא... באמת זה קורה למלא אנשים, זה רגיל. בהתחלה זה מוזר לשכב על הרצפה ולא לעשות כלום, ובאמת זה עושה קסם, זה נותן לגוף שנייה לרפות, שנייה להרגיש בנוח עם כל הגוף אחרי אימון. להוציא את כל הלחץ מהגוף שרוצה להחזיק ולעשות ולזוז, וקצת לא לעשות כלום, רק להיות, רק לנשום, רק להרגיש.
קח עוד כמה נשימות עמוקות, למלא את כל הגוף כמו בלון, ולהתרוקן הכל עד שאתם מרגישים את הבטן מגיע לקרקע מתחת לגוף שלכם. ולאט לאט, בלי להסתכל, רק להרגיש, תשתמשו בידיים שלכם וברגליים לעזור לכם להגיע לישיבה נוחה, איזה ישיבה שנוח לכם, בלי להסתכל, רק להרגיש, לא חשוב לאיזה כיוון אתם יושבים או איך אתם יושבים, רק להרגיש את כל הסירקולציה יורד מהראש לגוף התחתון שוב. להרגיש רגועים, להרגיש פוסטר יפה, גב ארוך, חזה קדימה, כתפיים אחורה. להביא את הידיים ללב, נמאסטה, תודה רבה. מקווה שיהיה לכם שיעור כיפי ומרענן וגם רגוע. תודה רבה, אני מקווה שאהבתם את השיעור. אם כן, בבקשה לעשות לייק לוידאו, תגובות למטה, ולעשות סאבסקרייב לעמוד שלי ביוטיוב. תודה רבה, ביי.